המציל, כתבה ריקי זקן. המציל אינו גר בים, הוא שב לביתו, אשר אי שם נח ומתגעגע ושב לים. משקיף לו מציל אל ליבו של הים. האם היה מזמין או היום מעדיף להיות לבד? ומה בליבו? שערה או שקט? ואיזה צבע הדגל אשר יתלה היום המציל? לבן ושמח או שחור ומבעיל? משקיף לו מציל כברנית בסוכתו. המציל איננו גר בים, בסוף היום הוא שב לביתו.